משפחת בר-אור איבדה את בנם אברהם בן ה-12 בפיגוע טרור בשנת 2003, פיגוע שבו נפצעו כל בני המשפחה, פציעות חמורות בגוף ובנפש שמהן הם לא מצליחים להתאושש. הטיפולים הפיזיים והנפשיים היקרים גררו אותם למעגל חובות והם עומדים לאבד את ביתם, ועכשיו הם מנסים לגייס כסף מהציבור. נמצא איתי יוסף בר-אור, שלום לך. שלום. ספר לנו באמת כמה כסף אתם צריכים כדי לנסות ולשקם את החיים שלכם? אנחנו צריכים ₪0.5 מיליון, יותר מעל ₪0.5 מיליון חובות חופים. כן, זה פשוט. כן, זה כואב הלב, אתם בעצם לא הצלחתם להשתקם מהפיגוע. עוד לא הצלחנו לגמרי להשתקם מהפיגוע, בגלל ש... כן, והמדינה לא עוזרת לכם? הביטוח הלאומי, פנינו אליהם כמה פעמים, והם הצליחו לעזור לנו. כן. וככה בעצם מה היית רוצה להגיד מכאן לצופים שלנו שרואים אותנו? תודה רבה לכל מי שמסייע לנו לסכם את המשפחה. כן, זיו פרשננו שנמצא כאן איתנו, פשוט כואב הלב לראות אנשים שאיבדו את כל חייהם בפיגוע וצריכים עכשיו את עזרת הציבור כדי לא לאבד את ביתם. נכון, והתופעה הזאת שאנחנו רואים אותה הולכת ומתרחבת בשנים האחרונות של פנייה, פשוט כפשוטו, מימון המונים, פנייה לציבור שיפתח את הלב, שיפתח את הכיס כדי לסלם מטרות חברתיות. זו הדרך לעזור לחלשים ולמי שזקוק לסיוע. אנחנו עושים את זה באופן ישיר ובאמצעים הטכנולוגיים שעומדים לרשותנו כמו Head Start וכדומה בצורה הרבה יותר טובה מרשויות ממשלתיות עושות. העובדה שמשפחה שכזו 15 שנים אחר האסון עדיין מתקשה בשיקום, מראה שבסופו של דבר הרשויות לא עושות את זה טוב כמו שצריך. אנחנו צריכים להיכנס לתמונה, אנחנו הציבור באופן ישיר. יוסף, כולי תקווה שיעזרו לכם. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה.